ליאור ורועי. מה? מה אתם אוכלים? עוגה. מה התאריך היום? נכון, ורגע, מי יודע מה התאריך היום? אני. מה? היום ה-12 במרץ 2008, ולמי שהיום יום הולדת? אבא. לא, לאבא כבר היה. למי ליאור? אמילי. נכון, אתם יודעים בכמה אמילי? שבע? עוד אחד? שמונה? נכון. אמילי בת שמונה. כן. היא בת שמונה? כן, היא בת שמונה. אתם רוצים לשיר משהו לאמילי? לאמילי, נכון. לא, בלי מוצצים. נכון. רואי, איזה עוד שיר אתה מכיר על יום הולדת? היי, רואי, הוא נחלח את השפה. תכף הוא ינקה. איזה עוד שיר אתה מכיר על יום הולדת, רואי? לא, אני לא מצלמת ילדים גדולים עם מוצץ. אתם רוצים לשיר לאמילי? חפורים, חפורים, חג הדור הילדים, מסכות השדים, לא לסוף רואי. יפה מאוד. תגידו ביי לאמילי. ביי אמילי. אתם רוצים להגיד לה ברכה? ליאור, מה את מברכת את אמילי? מזל טוב, ונציקות וחיבוקים. יפה מאוד. רואי, מה אתה מאחל לאמילי? מה אתה מאחל לאמילי? מה אתה רוצה להגיד לאמילי? מה, לתת לה איזה מתנה? קופסת ביצים? אתה חמוד, כשהיא תבוא לישראל תיתן לה. ומה אתה רוצה להגיד לה? אתה רוצה לשלוח לה נשיקה? ליאורי, זה שלכם, זה בסדר. רועי, תשלח נשיקה לאמילי. יפה מאוד. ליאור, תשלחי נשיקה. ליאור, תשלחי נשיקה. יאללה, ביי ביי. ביי ביי. יריח, אוכל לי. נכון. תאהבי. את לא יודעת, ברגע שאת באה לפה, את כבר לא תראה אותך אוכל.